20. שלום, אני בית. יד, יד. יד אברהם, יד אברהם. ליד, ליד. אני ליד אברהם. ליד אברהם, אני ליד אברהם. פנים, פנים. בני אברהם, בני אברהם. ל, פני, לפני, לפני. הקד, לפני אברהם. הקד, לפני אברהם. לפני אברהם. הקד, לפני אברהם. מה זה? מה זה? זה כיסא. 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 כיסא, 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 כיסא. הכוס על הכיסא, הכוס על הכיסא. הכוס על הכיסא. המלך על הכיסא. המלך על הכיסא. המלך על הכיסא. פרעו על כיסא מצרים. פרעו על כיסא מצרים. פרעו על כיסא מצרים. ב ה ב ב ל ה ל ל ב בית בבית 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 ב ה בית, בבית, בבית. האישה בבית, האישה בבית. במדבר, במדבר. האישה במדבר, האישה במדבר. ב ה שדה בשדה בשדה האישה בשדה ל אישה ל אישה ל אישה ל ה אישה ל אישה ל אישה יש לאישה הזאת שני ילדים. יש לאישה הזאת שני ילדים. יש לאיש הזה דג גדול. יש לאישה הזאת כד קטון. ולפני בית מם פ ו ו ובית ומים ופרה ולפני שואה ו ו
ונערים וגמלים וזקנים. אני לפני הכיסא. אני לפני הכיסא. אני אחרי הכיסא. אני אחרי הכיסא. אני על הכיסא. אני על הכיסא. אני תחת הכיסא. אני תחת הכיסא. אברהם תחת הכיסא. אברהם תחת הכיסא. אברהם אחרי הכיסא. אברהם אחרי הכיסא. אברהם על הכיסא. אברהם על הכיסא. אברהם על הכיסא. הוא על הכיסא. אברהם לפני הכיסא. אברהם לפני הכיסא. אברהם על הכיסא. אברהם על הכיסא. אנחנו אחרי הכיסא. אנחנו אחרי הכיסא. אנחנו לפני הכיסא. אנחנו לפני הכיסא. אנחנו על הכיסא. אנחנו על הכיסא. אשר. אשר. יש שני חמורים. יש שני חמורים. זה החמור אשר במדבר. וזה החמור אשר בצון. זה החמור אשר במדבר, וזה החמור אשר בצון. יש שני נחשים. יש שני נחשים. זה הנחש אשר במים, וזה הנחש אשר על יד איש. זה הבקר אשר בשדה. זה הבקר אשר בשדה. וזה הבקר אשר תחת העץ. זה הבקר אשר תחת העץ. איה האיש אשר על שפת הים? איה האיש אשר על שפת הים? הוא האיש אשר על שפת הים. איה האיש אשר בשדה? איה האיש אשר בשדה? הוא האיש אשר בשדה. איה האישה אשר בנהר? איה האישה אשר בנהר? היא האישה אשר בנהר. איה האישה אשר על ההר? איה האישה אשר על ההר? היא האישה אשר על ההר. איה הילד אשר במים? איה הילד אשר במים? הוא הילד אשר במים. איה הילד אשר על חמור? איה הילד אשר על חמור? הוא הילד אשר על חמור.
איה האיש אשר יש לו ילד? איה האיש אשר יש לו ילד? הוא האיש אשר יש לו ילד. איה האיש אשר יש לו סוס? איה האיש אשר יש לו סוס? הוא האיש אשר יש לו סוס. איה האישה אשר יש לה בת? איה האישה אשר יש לה בת? היא האישה אשר יש לה בת. איה האישה אשר יש לה בן? איה האישה אשר יש לה בן? היא האישה אשר יש לה בן. יש בכד הזה מים. אין בכד הזה מים. איה הכד אשר יש בו מים? איה הכד אשר יש בו מים? איה הכד אשר אין בו מים? איה הכד אשר אין בו מים? יש בכוס הזאת מים? אין בכוס הזאת מים. איה הכוס אשר אין בה מים? איה הכוס אשר יש בה מים? יש דבר ביד הזאת? אין דבר ביד הזאת. איה היד אשר יש בה דבר? איה היד אשר אין בה דבר? שלום!